תסתכלו במדינה שלנו, כל בית חולים, רופאים ערבים בערמות, אחים ערבים בערמות, סטאג'רים ערבים בערמות, איך קוראים להם? אלה שזוכבים את העגלה, איך קוראים להם? שזוכבים, סניטרים ערבים בערמות, רוקחים ערבים בערמות, לכו לסופרים בערמות, לכו לבתי מלון בערמות מלצרים. יצרנו את עצמנו היום בתלות עליהם, שכשהם אינם, אין מי שיקטוף, אין מי ש... תגיד לי, אתם השתגעתם? מישהו פה נפל על השכל שלו. אתה תולה את חייך ברוצח? חסרים היו סיפורים, רבותיי, בגוש קטיף של אנשים שגידלו אותם. אוכל לחמי הגדיל עליי עקב. משיב רעה תחת טובו, הוא אוכל אצלך שנים. והוא הולך והורג אותך, הוא שם לו סכין בגב. כמה סיפורים כאלה בגוש קטיף? אותו נבל חליל הזה, השם יעשה אותו חליל צדי, חלל את כל גופו, חלולים, חלולים ונקבים, נקבים. היה עובד שם בבארי 30 שנה, לא יודע כמה. הוא נתן את כל הרשימה בכל בית, מי נמצא, מה נמצא, כמה נמצא, יש כלב, אין כלב. הוא כלב בעצמו, ימח שמו ויעבד זכרו. אז על מי אתה בוטח? ספר לי, ידידי. בלבלו לאנשים את המוח במשך שנים, הערבים צריך לעשות איתם שלום, דיבורי שלום, לחיות, זה לכתב... אתם בלבלים לנו את השכל, תסתכלו מה התורה אומרת. הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. כולם ישנאו אותו. קחו. אנשים מדברים היום בעולם, קחו אותם. אני רוצה אחד שיסכים לקחת אותם אליו. אף אחד לא רוצה אותם. כולם יודעים איזה נזק זה.